עלתה תמונה בחלומי, ונתמנתה למשול בקרני אור כעור על משכבי. הנה נכנס יהלל הביתה, בחיוך מדוד של כתפיים רפויות. מיומו עליו שלטה תחושה של כאילו גרגירים נושרים מבין האצבעות, בלי להשאיר כלום על כף היד, מלבד התחושה של סוף בינתיים לסוג מסוים של שעמום. ברוך התם והנשלם, מברך יהלל כמעט כל יום וגם היום, על יום כזה לשעת בין הערביים. מביט אל האור הנסוג מבחוץ פנימה, ומייחל בכמיהה לחוש בנר הזעיר שהלוואי יתגלה, דולק עודנו בקרבו. יהלל נכנס הביתה בצהלה מדודה, לאחר יום של עבודה באפור. על הספה מוצא כצפוי איזו שמחה מתעוררת בליבו כל פעם שהמתרחש מודה על הצפוי. את אשתו היפה מעיינת בריכוז רב בתוך ספר קט. שלום לך, אשתי היקרה, צוהל יהלל מולה. היא בטוח מרימה את שפתיה מעל הספר, מעין עצלות מתגלית בתנועה, כאילו לא הושקע בכוח מספיק להוביל את עיניה עד איפה שמבט בעלה האוהב יוכל לפגוש אותם. ונתקעו באמצע הדרך, אולי בכפתור הרביעי בחולצה של יהלל, בקרע הזעיר בחגורה שלו מצד שמאל. שלום לך, אהובי היקר, לוחשת בכל זאת, כאילו לועסת בעונג את המילים. איך עברך היום החשוב הזה? טוב, לא כזה חשוב עד כה. טוב כרגיל. לא שמחה מיוחדת, לא צער קודר מדי. את יודעת, זה שאין בשורות מהווה כבר בשורה טובה. מה עשית היום? איי, בעלי האהוב. נשמע בקולה ונראה בלחייה כאילו מתעוררת לפתע הרחק מכאן. המלך כל כך אוהב אותנו. ישבתי ועיינתי בספר החדש והקמת התכלית החיונית בחיים של כל אחד ואחת על אומץ, היון האמיתי המקדש את מי שנבלע בו באהבה. אני כל כך אוהבת אותך. כך אומרת, מסיימת בנאום של כאילו חזון בתוך חלום, עיניה בורקות לרגע בניצוץ יפהפה של שיגעון. אפאפיה נוטים לנחות לשנייה, ומבע עיניה נתפס מחדש אל תוך הספר. איזה יופי, אשתי הנבונה. בואי הרחיבי, ספרי לי על מה זה מדבר. יעלל ממצמץ לרגע כאילו להבהיר, כאילו משהו בכל זאת אינו מובן. רגע! ממתי יש לנו מנהיג רוחני כבר? סליחה, מותק שלי אהובי. אתה מגיע תמיד כל כך עייף וטרוד, שכנראה שכחתי לספר לך. אך בטוחה אני שגם אתה תאהב אותו ואת רעיוניו המושיעים. בסדר, הוא אומר, ומחייך בחצי הנחה, עיניו משוטטות כמבקשות שער יציאה לאן שהוא שאיננו. את רוצה אולי שנשבור קצת את השגרה ונצא הערב לאכול במסעדה המקסיקנית החדשה במרכז? שמעתי שמנגנים שם מוסיקה טובה וערבה, שקטה, מאוד מתאימה לערב רומנטי ביחד. אוי, סליחה מותק שלי, אומרת היא חיש מהר, כאילו צער קטן מתמזג בשלוותה לרגע חולף. היום איננו יכולים, יש לנו כבר תוכניות. מה הן אותן תוכניות, אם מותר לי לדעת? והוא שותק לשנייה, כאילו המילים נמדדו בין החייך והלשון מאחורי חומת השיניים. הערב זה ערב גדול, יקירי. היא משיבה בנימת הכרזה, כאילו הד עולה מדבריה הנאמרים אמנם בקול נמוך. היום אנחנו סוקלים אותך. אין זה נפלא? מה את מדברת? נראה שהוא לוקח את הדברים קצת בצחוק, אמנם בחשדנות. ולמה בדיוק יסכל לפתע? מה פשר דברייך המוזרים? אוף, כמה שאתה בור ואינך מבין כלום. במקום לשמוח, אתה סתם חש בקטנוניות על עצמך, עם כל מה שקשה לי לעשות לטובתך. דבריה נאמרים בנשיפה אחת, וממשיכה בעיניים חצי סגורות,
עם אצבע זקופה מרקדת באוויר, כמורה החוזרת על מה שהתלמיד האומלל מתעקש לא לקלוט. המנהיג הרוחני שלנו מסביר היטב בספרו כמה חשוב שנזדרז לחפר הכי מוקדם ומהר על כל החטאים שלנו, ובאופן הכי מושלם וסופי. וחשבתי שמגיע לך, אהובי הטוב, מגיע לך, שאדאג לכפרתך באופן הכי ראוי לטובך, גם אם זה יכאב לי ויהיה לי קשה לחשוב אפילו על יום אחד בלעדיך. המשפט האחרון נפלט מגרונה בלחישה עמוקה, מלווה דמעה חרוצה מתגלשת אל קצות שפתיה. מיד נזקפת וממשיכה בכוח מחודש. אך אין מה לחשוב ולחשוש על עצמי, בעלי האהוב. הרי אתה יקר לי מכל. בשום מאמץ וניסיון אחסוך לעצמי אם הטוב שלך שרוי בספק. אז אל נא תרחם עליי, כי לא מגיע לי. היום סוקלים אותך בפרדס מאחורי מגדל המים. זה מוחלט. חושבת שנייה ומוסיפה בחיוך מבין. אל תדאג על כלום, אהובי. קיבלתי כבר אישור ממזכירות המנהיג, ואף הוא עצמו התייצב שם לכבודך. הכל יהיה בסדר. יהלל עומד באמצע הסלון, מביט על אשתו פעור עיניים, מרפה שרירים ומנסה חיוך בניסיון כושל להבין את הבדיחה, לנחש איזו הפתעה טובה מסתתרת מאחורי החידה והמשל. עיניו משוטטות בנוף המוכר כאילו הכל חדש שם, כאילו מתחילים להיפרד באמת מהשגרה. מחזיר את עיניו אל אשתו המרוכזת מחדש בספר ועושה סימנים חרוצים עם עט אדום לאורך הדפים. היא מכינה את סדר הערב, חושב לעצמו. אין לנו הרבה הפתעות בהמשך אם לא ניצור אותן למפרע. היקף גופי נראה מצטייר בזיעה שחורה על הסדין של יהלל, המצפה ממני, מכל שיהיה ער בשעה כזו, להצילו מהחלום. כולנו ישנים, רק הוא בעצמו ער בעולמו. יהלל מצפה עוד לחיים הממשיכים את עצמם, ולהבת בהלה גוברת הרחק מהשגתו, שם עמוק היכן שהוא אינו מכיר את עצמו. מובן מדברי אשתו האהובה שמשל ונמשל נדבקו יחדיו, עד שכל הווייתה הפכה למשל עצום של משהו בלתי נודע מטבע מהותו. לאורך שעה יהלל התייגע בשיחה קלה, בהתנשאות, בהתחננות, בכעס, בבכי, בכניעה אילמת בסוף מול החיוק החובק שלה, כאילו מבינה שבקטנותו הוא מפחד, ובכל זאת היא מוכנה לאלץ את עצמה להיטיב עימו עד הסוף. הוא מנסה לרדת אל סוף דעתה בדרך המובילה לא שם, בעוד היא חוזרת על המון דברים מעניינים הקשורים למלך ולמנהיג הרוחני ולכל מיני הזיות מוסריות שהתנחלו במקום של תבונתה. העולם התודעתי של יהלל מצטמצם, קשת ראייתו תידחס לעמקי צרות הקשבתו, והוא נקלע אל תוך מסע ומתן מטורף הנענד ונהדק על גורלו. חש בגופו ממש את הכאב של הפצעים, מצטיירות בתודעתו האבנים הכחולות, האפורות, האדומות, מתנקשות בגופו ופוצעות אותו בזרועותיו, בבטן, בכתפיים ובמצח. רוץ יהלל רוץ, שומע ג'ני הצועקת להעירו, להצילו. הוא שוכב על גבו, בדיוק על ציור היקף גופי בזיעה שחורה סמיכה, טריה עדיין על הסדין, ונכנס מתוך רעדה לניסיון להשיג הקלה באופן ההוצאה אל הפועל של הכפרה המובטחת לטובתו בלבד. אשתו מחבקת אותו, ובין נשיקה ונשיקה בלחייו, בצברו ומאחורי אוזניו, לאט לאט נראה שמתפשרת. הרי היא אוהבת אותו, ואינה חפצה לראותו בחזה יגון. שניהם יוצאים לאט מהבית, ידיהם משולבות. היא כבר בלי הרבה סבלנות, עדיין נחושה להיטיב לבעלה כדברי המנהיג הרוחני. יהלל, אחוז בשיגעון, רק מודה למזלו שאשתו האהובה מרצה פרצה בדברי המנהיג, ובמקום הצער הארוך והנורא של הסקילה, הולכים רק לתלות אותו, בזריזות ובמתיקות רבה, לטובתו.
ואשתו הצדיקה תתמודד לבד, עד כדי כך היא מסורה אליה, ובכלל לא אכפת לה מעצמה, עם המשך החיים מחוסרי הכפרה האלו. לא הייתי שם, אך חלמתי את עצמי מספר שזה נגמר אחרת, ובוודאי כך הוא, כי הגענו עד הלום לתקן חלום של אהבה.